מידות כתובות בתורה. יש אומרים לו, התורה לא מצווה מידות טובות, כי זה שורש כל התורה. ככה רבינו חיים ויטל בספר שערי קדושה ועוד. יש אומרים לו, מידות טובות זה מצווה, כמו הרמב״ם והלכת בדרכיו, הלכות דעות פרק א'. ויש דעה ביניים, שיש מידות שמן התורה, וגם גאווה, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. הסמג מביא את זה. ספר מסוד גדול, רבי משה מכוסי. הוא מספר בהקדמה שלו, שכשהוא גמר לכתוב את הספר, התגלה אליו זקן בחלום, ואמר לו, שכחת את העיקר. שכחת איסור גאווה, כמו שכתוב, אמר רבי משה ושכחת. זה מסופר גם בהקדמה, גם במצוות גאווה. לא זוכר איזה מספר, זה סמך ג', לא זוכר. הוא מוסיף, אל תחשדו בי שאני מספר את הסיפור הזה, שהתגלה לי לזקן בחלום כדי להתגאות. אלא כדי שתדעו כמה זה חמור. אז גאווה, בין אדם לחברו אנחנו מבינים. כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו, מה שאומרים מוצאי שבת, שנאמר יוצר הרים ובורא רוח, ודואג ליתום ואלמנה. זה בין אדם לחברו. עכשיו, בין אדם לשם, האם אני גאוותן או מודע לערך עצמי? אדם צריך להיות מודע לערך עצמו. כי אם יש לו הערך הזה, ברוך השם, אם אין לו, הוא צריך לעמול. אני צריך לדעת אם יש לי מידת הזהירות, מידת הזריזות, מידת הנקיות. אם אני לא יודע, אני עכשיו שיש לי ואין לי, או שיש לי, עכשיו שאין לי ויש לי, ואני אלחם על זה במקום להתקדם. אז אני חייב לדעת איפה אני עומד. אבל זה לא אומר שאדם מתגאה מזה. מתגאה הכוונה, ספר מוסר אביך, הרבה ביורים מגאווה, שאני מתרגש מזה. לא, עובדה, אני כזה. משנה סוטה בסוף, אמר רבי, בטלה ענווה. ירידת הדורות, אין יותר ענבים. אמר רב יוסף, איכהנה, יש אני. למה באת לענבה? יש אני. זה סתירה מנעובה. איך אפשר, איך אדם יכול לומר, אני ענב? עד כדי כך שהגאון מווילנה אמר שהוא מתכוון לחכם ששמו ענה. יש ענה. אבל אחרים מבינים על עצמו, וזה לא גאווה. הוא לא מתרגש מזה. הוא יודע, ברוך השם, שיש לו מידת ענווה. הרי מצילת ישרים צריך להגיע לענווה. אז צריך לדעת אם יש לו או אין לו. גאווה זה מוסר אביך. או שהוא מדביק על עצמו מעלות שאין לו, או שהמעלות שיש לו, הוא מתרגש ומתפאר מזה. לא. למה לא לא, אדם צריך לדעת ערך עצמו. אדם פצוע ברחוב, טוב, באים, אדם, מטפלים. אחד בא, אומר, זוזו. מי אתה? אני פרופסור לרפואה באוניברסיטה, אחד מהגדולים מומחה בזה. זוזו. כך הוא אומר למד"א, כך הוא אומר גם לרופאים אחרים. זה לא גאווה. הוא יודע, יש לו חובה כזו.
עכשיו, לכן, משה רבנו לא ידע שהוא יחיד בעולם, שעלה לשמיים 40 יום, 40 לילה, ודיבר על השם פנים אל פנים, לא כן עבדי משה, ובכל זאת הוא האדם הכי ענב על בן אדמה. א', הוא לא מתרגש מזה, ב', הוא יודע שזה מתנה מהקדוש ברוך הוא. ורם לבבך ושכחת, כי השם הוא נותן לך כוח לעשות חיים. זה לא ממני, זה הקדוש ברוך הוא נתן לי את המתנה הזאת. הרב קוק מגרות, ברוך השם, שנתן לי מתנה פלונית ומתנה פלונית. זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. לכן אין לו גאווה כלפי השם. מלבד זאת, שכלפי השם כל המעלות שלו זה אפס אפסים. רמח"ל מסביר הדרכות בפרק על ענווה, כ"ב, כ"ג, איך להגיע לענווה. הוא אומר זה, אני כותב בשביל אנשים גדולים, כמו אברהם, יצחק, יעקב, איך הם צריכים להגיע לענווה על אף גדלותם. אנחנו לא צריכים הדרכה להגיע לענווה, אנחנו סתם אפס אפסים. אנחנו לא צריכים ענווה בשביל זה. אנחנו אפסים. אז אדם, שני סוגי גאווה. או שהוא מגזים, מדביק לעצמו מעלות שאין לו, או מעלות שיש לו, הוא מתפאר מזה, מתלהב מזה וכו'. האם גאווה היא רק מתבטאת במעשים, אך כשהמחשבות נשארות אצלך? זו לא גאווה. לא, שניהם. יש איסור מעשה של גאווה, ויש איסור מחשבה של גאווה. מחשבה של גאווה בלי שהוא עושה כלום, אבל בפנים. זה פסעת הפסוקים, ורם לבבך. אבל מה יהיה באמת הפוך? מעשה של גאווה בלי גאווה. או דיבור של גאווה בלי גאווה. הוא מוכיח כמו דבורה הנביאה, שאמרה, עד שקמתי דבורה. דבורה הנביאה, ודאי הייתה ענווה. אבל הדיבור הזה, עד שקמתי דבורה, זה ביטוי של גאווה. מה דין דיבור של גאווה בלי גאווה? או מעשה של גאווה בלי הגאווה? למשל, כתוב, תלמיד חכם, צריך שמינית של שמינית של גאווה. כי הוא צריך לשלוט על הציבור, אז הוא נוהג איזה מין מעלה. הרמב״ם מודד מה זה שמינית שבשמינית. יש גאווה, יש ענווה, זה מתחלק באמצע 64 שנתות, ויש לו הפס הכי קרוב לענווה. אז זה אחד שמינית שמינית. הוא צריך, כלומר, אני חשוב, מי אתה, שתוק וזה. אבל אומרת הגמרא, לא מיני ולא מקצתה, שנאמר, תועבת השם, כל גבלת, זה תועבה, זה מגעיל. אז מה יש עם 1.64 וזה בטל ב-64? זה כמו שאחד מביא לך אוכל, הנה, אפשר להתעטש באוכל, כך בחזרה. לא, זה בטל ב-60, עד מעט אני אבטל אותך ב-60. זה לא, זה מגעיל. פעם שאלו אותי חברת ביטוח, עכבר נכנס ליקווה כרמל מזרחי. שפכו את כל הים עם לים. הוא אמר, העכבר הזה, הוא אוסר את כל היין? אמרתי, לא. הוא בטל ב-60. והם תבעו את הביטוח. אמר לו, זה בטל ב-60. אז אני לא צריך לשלם. אמרתי לו, בבקשה, שתה, בבקשה, בבקשה. אני לא יכול.
זה מגעיל. מה אכפת לו בטל ב-60 או 60? אז גאווה, אז הרב קוק מוכיח שדיבור של גאווה אסור גם בלי גאווה. כי דבורה נהנשה על זה. הוכחה, האם מותר דיבור של ניבול פה בלי לחשוב על ניבול הפה? כמו שיש בשפה המדוברת מילים גסות שמשתמשים, אחד אמר לי שיש תוכנית חרדים ביוטיוב שזה נקרא ברדק. הם מטורפים, אבל זה שם מגעיל, זה הכוונה בתזונות. לא, לא התכוונו לזה, אבל איך אתה אומר מילים גסות? אז זה דין גמור שצריך לדבר בלשון נקייה, גם אם הוא לא מתכוון למילים, אלא כולם מדברים ככה. עליתי לארץ, קניתי מילון של עברית מדוברת. סלנג, הרי איך אני יכול לדעת? חדש עולה עברית קשה שפה, מה עברית ומה? סלנג. אז ראיתי שדוגרי זה ערבית. וכן הלאה, זה לא עברית. ראיתי, זה עברית, זה ערבית, זה רוסית, בלגן מבולגן. וכן הלאה, מה אני ברוסיה? מה אני במדינות ערב? ויש גם מילים גסות. לכן, כמו שדיבור של ניבול פה, בלי לחשוב על ניבול הפה, זה אסור, גם דיבור של גאווה, בלי מחשבה של גאווה, זה איסור. אז רב יוסף אומר, אני ענב. הוא אומר, עשה דוחה לא תעשה. כלומר, לפעמים, או הרופא הזה, שהוא פרופסור, אומר, זוזו, אני פרופסור גדול. זה דיבור של גאווה. אבל זה מצווה להציל, אחרי זה לא אוכל. עשה דוחה לא תעשה. כלומר, אם יש הכרח לומר דיבור של גאווה, בלי שהוא מתגאה, מותר לו, אפילו מצווה, כי זה מצווה, עשה דוחה לא תעשה. מצווה לומר הדיבור הזה. כל זה כתוב במוסר אביך. למה יש עשה? כי אנשים, זה באגרות, יכולים לחשוב, אבוד, אי אפשר כבר להיות ענב, חבל להתאמץ, לעולם לא נצליח, לעולם, לא, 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 אפשר, אפשר. אני ענב. הוא לא התכוון שהוא ענב כמו רבי יהודה הנשיא, או כמו הלל הזקן, אבל לפי הדור שלנו, ענבה ומשומשת במצב טוב, ביד שנייה, אפשר. לכן יש צורך לומר את זה, כדי שלא יתייאש. אם חס וחלילה חטאתי בגאווה, איך פורשים מן המידה? אם הוא התגאה בפני אנשים, צריך לומר לאנשים, או, טעיתי וזה וזה. אבל הוא שואל איך לתקן את המידה. עיין, מסילת ישרים. הוא מדבר פעמיים על גאווה. בפרק י' ובפרק כ"ג. פרק י' איך להיפטר מגאווה. וכ"ב כ"ג איך להגיע לענווה. זה מיותר. לא. גאווה, ענווה, באמצע. זה לא גאווה, זה לא ענווה. ניטרלי. קודש, טומאה, חול. מצווה, עבירה, רשות. אז לא להיות בעל גאווה, זה חובה על כל אדם. לכן זה פרק י"א. להיות ענב, באמת ענב, זה יחידים. אדם רגיל, הוא לא מצליח להיות ענב. אבל אמרנו קודם שרב יוסף אמר, בסדר, רב יוסף. אנחנו לא רב יוסף. אדם צריך להשתדל כמה שאפשר להיות ענב, אבל לא לרמות את עצמו שהוא ענב כאשר הוא לא ענב. במיוחד בדורות האלה, שמחלת העני פסטה
וחילתה כל חלקה טובה. אדם אומר כל הזמן, אני, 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 אני. קטסטרופה עולמית. ומעשה בתלמיד, תקוע לי בראש שזה בא לתניה של המגיד ממזריץ', אני לא בטוח. דפק בדלת, בלילה, שאלה, שאל הרב, מי זה? אני. אמרת המילה אני. אני לא רוצה עוד לראות אותך יותר. לך לגלות. הלך, הסתובב, זה. מקום אחד, אלילו עליו, עלילת שקר שהוא גנב. ונשפט בבית המשפט. בא רבו לעודד אותו. אמר לו, השופט, אתה גנבת, אתה גנבת, זה אתה. הוא אמר, לא אני, לא אני, לא אני. אמר לו רבו, אמרת, לא אני. בוא בחזרה. אז זה מחלה קשה מאוד. מחלת העני, ומסבירים לנו שאדם צריך להגשים את עצמו, לקהל הדתי, וכולו, יש אפילו, אומרים את זה בשם הרב קוק, בספר אורות התורה, שאדם צריך לדעת, לדעת מה? שיש לו נשמה טהורה. כן, ודאי, ודאי. מזה אפשר להתגאות שיש לי נשמה. יכול להתגאות שאני יהודי, אני יכול להתגאות שיש לנו מדינה, אבל זה לא איזה מין גאווה אישית. טוב, איך פורשים מן הגאווה? כמו כל המידות הרעות, על ידי שמבינים כמה היא רעה, כמה היא מגילה, כמה היא נוראה ואיומה. ובית, מעשית, לאט לאט, להתנהג בענווה גדולה מאוד. כלומר, במחשבה ובמעשה. דיבור של גאווה, לא מחשבה. לא, לא, מחשבה ודאי אסור. לא, מחשבה לא, אסור, אסור. כל הדיון היה אם מותר דיבור של גאווה בלי מחשבה של גאווה. זה לא קשור. מה שצריך לומר, כוחי ועוצם ידי, אז אלך על זה, הכוונה. עשיתי דברים טובים, ברוך השם, אבל זה לא בזכותי. אז זה ענווה. הרי משם הסמ"ג לומד. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי. אז הר"ן אומר, אתה יכול לומר כוחי ועוצם ידי, אבל השם נותן לי כוח לעשות חיים. תודה רבה שנתת לי 100 שקל. זה לא כסף שלי, זה הגבאי. ביקש שתן לך. טוב. שאלה הבאה. למה להיות ממלכתי? או במבטא אשכנזי, ממלכתי. לא יודע מה זה מוסיף, אבל... כל המרבה, כל המדבר במבטא אשכנזי, כידוע, הרי זה משובח. למשל, יש לימוד, זה טוב, אבל לימוד זה דרגה מעל. יש אדם עובר משבר, זה בעיה, אבל משבר, ויש פוסקים, אבל יש פוסקים, יש גדולים, יש גדולים, וכן הלאה. מי שעלה מארץ אשכנז ומדבר במבטא אשכנזי, אסור ללעוג לו. אבל מי שזה לא המבטא שלו, למה הוא צריך לדבר במבטא משובש? שזה מלעיל, מלרע וכולו. תשובת הרב קפר לגבי עזרא ונחמיה, שהיו נשואים נשים גויות, ורציון מדבר אשדודית, ועקם ואקללם ואמרתם ושרותם. למה? כי נסתחתנו עם גויות. אבל לפי התרגום של רבי סעדיה גאון לערבית שהוא מביא, גם על זה שחציו מדבר אשדודית. מה זה חציו מדבר אשדודית? מדבר חצי אשדודית, חצי עברית, כי זה יידיש. לכן הוא אומר, מי שמדבר לועזית או עברית משובשת, חייב קללה, מכות
ומריטת שיער. אז אני ממליץ לכם ללכת עם שיער קצר, כדי שלא יוכלו לראות. אין כן הוא אנוס, הוא לא יודע עברית. טוב, על מה דיברנו? ממלכתי. ממלכתי הכוונה, אדם שחושב שמצווה להקים מדינה, ושהמדינה היא מצווה. נקודה. זה ממלכתי. ובוודאי שהמדינה, מצווה להקים מדינה. יש מצווה, שלוש מצוות, מצוות יישוב הארץ, לגור בארץ, מה שנקרא, ישיבת הארץ. ליישב את הארץ, מה שנקרא, יישוב הארץ. לכבוש את הארץ, לרשת את הארץ, שהארץ היא בבעלותנו. זה נקרא מדינה. ארץ בידי עם, בעברית רגילה, זה מדינה. שלא נעזבי המקום ויד זולתנו מן האומות, אומר הרמב"ן. ולכן, המדינה הזאת צריכה להיות ברשותנו, תחת ידינו, וזה מצווה. אם זה מצווה, יש בה קדושה. אשר קישה מצוותיו. אדם ממלכתי, הוא יודע שיש מצווה להקים מדינה, זה קדוש מדינה, וכמובן צריך להחזיק, לחזק את המדינה, וכו' וכו'. כמובן זה לא אומר שאם המדינה מחליטה דבר רע, פתאום זה טוב. זה לא קשור לנושא. גם דוד המלך, אם הוא אומר דבר מוטעה, רמב"ם הלכות מלכים, פרק ג', לא שומעים לו. גם תלמיד חכם אם הוא אומר דבר מוטעה, אז זה לא נכון. אפילו הסנהדרין אם הוא טועה, הוא צריך להביא פר אלם של ציבור. זה לא קשור לנושא. כל אחד יכול לטעות. אז המדינה הזאת היא מדינה טובה מאוד, והיא גם עושה דברים מוטעים. היא עושה הרבה דברים טובים. קידוש השם עצום, שאי אפשר להרוג אותנו ואי אפשר וזה. והיא עושה גם דברים מוטעים. בסדר, שם ירחם. ודאי שצריך להקשיב לחוקים, אלא אם כן החוקים נגד התורה. גם מלך, דוד המלך שהלך, ואבנר בנר, סיפור שלם, הוא נתן פקודה בלתי חוקית, דוד. אסור היה לשמוע לו. והרמטכ"ל לא שמע לו. אז אבנר הרג אותו, והוא לא צדק, וכולו. ודאי. גם אם רב אומר לך משהו, אתה צריך לשמוע. אבל אם אומר לך דבר לא נכון, למה אומר דבר? הוא טעה. כל אחד יכול לטעות. אז ודאי אני לא שומע. אני יכול לומר תירוץ. הוא אמר, זה בעיה שלו. ודאי שלא. שאלה הבאה. מה לעשות? מה לעשות אם שוטר יהודי עוצר אותי סתם ברחוב בשבת ומבקש ממני פרטים ואני יודע שהוא הולך לכתוב אותם בטאבלט שלו? האם הדין שונה אם מדובר בשוטר גוי? טוב, בשוטר גוי אין בעיה. אני לא אמרתי לו לכתוב, רוצה לכתוב, על דעתו הוא כותב. אני במסעדה, יש מלצר גוי, מה כבודו רוצה? אני רוצה נקניק, רושם. אני לא אמרתי לו לרשום, מצידי, שיזכור בעל פה. לכן אם זה גוי, אני לא אמרתי לו לרשום, הוא רושם, הדאטה דנפשי אביד, הוא עושה בשביל עצמו. אבל אם זה שוטר יהודי, האם מותר לו לרשום? זו שאלה מאוד כללית. על פעילות צה"ל בשבת, פעילות המשטרה בשבת, פעילות הרופאים והאחיות בשבת. יש חשבון אישי. אתה, מותר לך, כן, לא. יש חשבון מערכתי, שצריך סדרים,
מסודרים, שיטתיים. אבל שלפעמים זה מיותר. חייל נפל על אבן, פצע, זריקת טטנוס. אי אפשר לדעת. אדם פרטי הוא לא יעשה. אבל בצהל צריך שיהיה סדר. כל יכול להיות פצע כזה, פצע כזה, ובשדה הזה היו פרות ולא היו פרות, וזה זה, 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 הפרשות מלוכלכות של הפרות, וכבר לא נמצא את זה, אי אפשר, דברים כאלה. מתחלפים השומרים בצהל. שומר. אתה שומר? כן. כאן ארבע. אתה שומר אותי חמש? כן. אני מתקרב. אתה מדרוי בקשר. אחרת הוא רואה, עלול לראות עליך. לא, לא, זה בסדר. אתה שומע אותי, הוא לא שומע. איזה גנרל יהודי אמריקאי נהרג על ידי זה מלחמת השחרור? איך קראו לו? מרקוס, גנרל מרקוס. גנרל אמריקאי שבא לעזור לנו, הוא התקרב, השומר אמר לו מי זה, הוא לא הבין עברית, ירה, הרג אותו. אז לא לעשות טריקים בצהל. צריך משהו מערכתי, וגם המשטרה. למה הוא שואל פרטים עליך? מי ששאל אותי אמרתי ברור, כי יש לך גוזמבות. כל אדם עם גוזמבות, חזקה שהוא, רוצח כל ארוחה ערבי אחד. ואוכל אותו, זורק כל כדי אכילת פרס אבן על חיילים, מה עוד הוא עושה? מקים כל רבע שעה גונב שטחים של ערבים, וכן הלאה וכן הלאה. לכן, כל מי שיש לו גוזמבות, הוא בחזקת שיעצרו אותו ברחוב. אנחנו צוחקים, זה בכלל לא מצחיק. אבל ככה המציאות. זה הבלים, זה שטויות, זה לחץ, אבל מה נעשה? מסקנה שזה שימשיך ללכת עם זה. אמנם זה לא חובה, אבל ודאי, זה מידת חסידות, ללכת עם פאות ארוכים. תסתכלו בתמונות של הרב שמשון רפאי הירש. שהיה ממש לא גבעות, היה יקה מיוקק מכפרי דגל ראש. רואים, יש לו פה אבה. זאת אומרת, זה לא נפל, אלא הוא שם פה. רואים בתמונות של הרב הירש. אנא לא להתווכח איתי, כי אשתי נכדה, נכדה של הרב הירש, אז לא כדאי. איתי אתם יכולים לסכסך, אבל עם אשתי יעלה לכם ביוקר. אם כן, ויש לו פה, בסדר. אבל עוצרים אותו, עוצרים אותו. מה יש, מה קרה, לא קרה כלום. הוא רושם, יש לו הוראות שצריך לרשום. לרשום על טאבלט זה איסור דרבנן. טוב, גם איסור דרבנן אסור. עכשיו, איפה נמצא הכלל הזה של חשבון מערכתי? איפה כתוב הגמרא? אמר רבי, לא קשיא, הכה בחשבון פרטי, הכה בחשבון מערכתיה. אז יש דוגמאות. אם יש ברחוב גחלת, ולא רואים שזה גחלת, היא לא אדומה, אבל מי שדורך על זה, נשרף לגמרי. אז האם מותר לחבות? אמנם לחבות זה איסור דרבנן, כי זו מלאכה שאינה צריכה לגופה. אבל זה מחלוקת ראשונים. מה פוסקים מלאכה שאינה צריכה לגופה? יש ראשונים פוסקים דאורייתא. הוא מחבא זה איסור דאורייתא. למה הוא מחבא? היזק דרבים. הרבה אנשים עוברים, עלולים ניפגע, אז תעמוד פה עמודום עמוד כל השבת. הוא לא חייב לעמוד עמודום כל השבת. נקודה. או חוט חשמל נפל. נוגע, אפשר להתחשמל. זה
זה לא 220 וולט פה, זה 10,000 וולט. הוא לא חייב לעמוד כל השבת, אלא לא יודע מה הוא עושה. מה? מתקשר עברת הרשמל, ונפל חוט. אז הם באים, נוסעים וכו' וכו'. כלומר, יש חשבונות כלליים. אין מה לעשות. וצהל, לפני שיוצא לפעולה, הוא לא חושב כל פעם, זה פיקוח נפש, זה לא פיקוח נפש, כן, לא, כן, לא, כן, לא. הוא עושה סיור, כל 3 שעות. אולי כל 4 שעות, אתה מפסיק להתווכח. נכון, צריך כל שעתיים, אבל אין לנו כוח אדם. אני צריך כל שעה. אז אם כל 3 שעות סיור, עבודה, עשיתי 20 סיורים ולא קרה כלום. אשריך. אני זוכר בגוש קטיף, היו עמדות של צהל, ולא קורה כלום, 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 וחם. הם היו מחכים שהחיים מסתכלו. שהחייל ירדם, ירו עליו. היו שם הוראות, אני זוכר, בחיל שריון. הוא בשריון, הוא לא עושה כלום, רק אם צריך להיות בשריון. כל כך וכך שעות, אתה נכנס לטנק, נוסע איתו מטר וחוזר. אחרת הוא נרדם, בשמירה. אז לכן, יש חשבונות כוללים. אז האדם שיש לו גוזמבות, לא חושב, רגע, יש לי אישור גוזמבות מראש הממשלה. הוא לא יודע לקרוא. בסדר. גבול מצרים, כוננות מלחמה יום, אוקיי? גבול צפון, כוננות מלחמה 5 דקות. אבל גם כוננות מלחמה יום. מלחמת יום הכיפורים נרדמו בשמירה. אמרו, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אז אי אפשר. אז לפי זה עושים חשבון. סיור כל 15 דקות, כל 5 דקות, פעמיים ביום. יודעים למדוד. גם גבול הירדן זה שקט. זה שקט בגלל שאנחנו שם. אם לא היינו שם, זה לא היה שקט. האויב הוא צופה על הכל. כמו שאנחנו צופים, גם הוא צופה עלינו. אל תדאג. אז הוא בודק. לכן לא קורה כלום. כי אנחנו עומדים על המשמר. אז אם אתה אומר, הנה, לא קורה כלום, לא קורה כלום. חכם בלילה, בשביל מה לשמור? חכם בלילה, לא קורה כלום, כי אתה שומר. אם יש חשש מהמון, תראה. אם זה אותו דבר, היזק הדרבים. היזק הדרבים זה לא שהוא ימות. ישרוף את הרגל. אותו דבר הזה קדם אמר. המשטרה היא פועלת בשבת. אחרת, שבת הבא, יגנבו את כל המדינה. זה בלתי אפשרי. טלפן אליי, מה? אני שוטר, כן? יש מריבה, כן? מודיעים לי השכנים יש מריבה, כן? מותר לנסוע בשבת? כן, מריבה זה יכול להיגמר ברצח. איך אתה יודע? הגעתי למריבה שיגמר ברצח. אז אתה שואל אותי? להיות בטוח. אבל תשאל את הרב של המשטרה? שאלתי. מה אמר לך? נצוע. אז למה אתה שואל אותי? להיות בטוח. טוב, הוא בטוח. אז אתה לא יכול לדעת. גם מריבה יכולה להיגמר ברצח. יכול להיות שלא, אבל ספיק, ספיק, ספיקה של פיקוח נפש. אותו דבר כאן. מה הייתה השאלה כבר שכחתי? מה? ממון. אם לא ילכו, לא יסרו על ממון, מחר גונבים כל המדינה.
יש גנבים במדינה. בישיבה לא, ויש גנבים. אז חייבים. זה זקד הרבים, הדבר הזה. מה? אם רואים מריבה, אם רואים מריבה בשבת, כן. אז תשמע המשטרה? יכול, תלוי איזה מריבה. משל, אתה רב עם השכן. עם החברותה. רש"י לא אומר את זה, כן אומר את זה. תלוי איזה מריבה. יש שכנים אלימים עם מריבה. לפעמים אדם הרג את השני כי הוא תפס לו את החנייה. מטורף לגמרי. אבל יש אנשים אלימים. אז אם יש מריבה, תלוי איזה מריבה. תלפנה אל האישתה, איש לזוכר. איך אתם מחזיקים בישיבה שלכם תלמיד שמרביץ לאשתו? איך אתם יודעים? אנחנו שכנים. אנחנו שומעים את המכות ואת הבכי שלה. אסור להאמין לשון הרע. למחרת אני שואל אותו, מה שלומך? בסדר. איך הלימוד? בסדר. איך זה? איך הבריאות? בסדר. איך אשתך? נתקר כמו פניו, לא ענה כלום, קם, לקח את הציוד, עזב את הישיבה. זאת אומרת, הוא הבין שמישהו סיפר. אחרי כמה ימים פגשתי אותו, נכנס לישיבה אחרת והשתפר. איך השתפר? מעיל ארוך שחור, מגבעת, חליפה ולא, נהיה, נהיה, זה לא, זה אמרץ. עכשיו הוא לבוש יפה, בהחלט השתפר. אז הוא באמת מרביץ לאשתו. המרביץ לאשתו יכול להיגמר ברצח. יש בעלים רוצחים נשותיהם. ואז כל פעם שואלים את העובדת הסוציאלית, לא שמת לב? הרי היא לומדת להבחין. גם להרביץ בלי להרוג אסור, כמובן. אני לא יודע איך מדי. אם אתה חושב מידה קשה, תתקשר למשטרה. ואם זה היה לשווא, אין לך עבירה. זוכרים את הבן אדם הזה בגמרא? אמר הרופא, תפוח. 10 אנשים רצו, כתבו תפוח, הביאו לו תפוח. אז תשע עשו עבירה? לא. כולם עשו מצווה. מהר. מה שבטוח, בטוח. לכן, יש ג'יפ של צה"ל, יש לו פנצ'ר, מתקנים בשבת. למה? תשאיר, עכשיו שבת. לא. ערבים יכולים לקחת אותו, לא יודע מה. אל תתחכם שם בדברים. אותו דבר. הרופא, האחות, רושמת, רושמת, רושמת הכל, בשבת. אבל זה לא חשוב. איך אתה יודע שזה לא חשוב? איך אתה יודע? היא צריכה לרשום הכל. עדיף לרשום, ויד שמאל, בסדר, בסדר. יש עת שבת. אבל עת שבת זה נמחק. אז מוצאי שבת, לפני שזה נמחק, צריך לעבור על זה, אבל שוכחים. אז אי אפשר העת של שבת. עסוקים. מה, יבואו, יעברו על כל הניירות? הם לא יעברו. מיוחד שהאחות היא כבר, היא לא פה, היא נסעה, לא יודע מה. אז רושמים את הכל. כי אתה לא יכול לדעת איזה פרט חיוני, איזה פרט לא חיוני. אתה לא יודע, האחות לא יודע, גם הרופא לפעמים לא יודע. טוב, עד כאן, מה דיברנו? השוטר. תגיד לו, אתה בטוח? אתה לא רואה? שאני חמוד, אני תלמיד ישיבה, עטרת ירושלים. טוב, טוב, אתה מוזמן לישיבה, לשתות תה וקפה. הוא אומר, לא נכון, רק שם, עכשיו לא. נכון. אז הוא צודק. טוב, עד כאן.